כשנולדתי, אבא שלי עזב את הבית. מזל שגדלתי עם אמא לביאה. אמנם כסף לא היה לנו, אבל זה לא מנע מאמא להחסיר מאיתנו דבר. לא את חוג הבלט שאהבתי, ואפילו לא את אותה חצאית עם הפעטים הנוצצים שכל כך רציתי. ומי היה מאמין שברגע אחד, אותה חצאית מחלון הראווה, תהפוך לחצאית בחלון ערווה. זה לא הכאב החד שפילח בעוצמה כל חלק בגופי. זה גם לא הסגול הבוהק שהופיע תדיר מתחת לעין. דווקא תחושת האשמה היא זו שגרמה לי לבכות כל הלילה. הוא אבא שלי. הוא רוצה בטובתי. זה מגיע לי. לא הייתי אמורה לשכוח להוציא את הלחם מהמקפיא. כמעט יום שלם רקדתי מלאה שמחה מול המראה. כמות האושר שחצאית עם פעטים נוצצים הביאה אמא לא יסולה בפז. מרוב התרגשות, באותו ערב עליתי למיטה לבושה בחצאית עם הפעטים הנוצצים. ואז הוא נכנס. זה היה המוות הראשון בחיי. דאגתי לריב מכות בבית ספר. סיפור כיסוי ליועצת על כמות החבלות שעל גופי. בסופו של דבר העדפתי שיחרימו אותי בבית הספר, מאשר שיחרימו אותי בבית. בסוף מתרגלים להכל. עם הזמן הגוף חסין גם לכאב של נעלים מגף מידה 44 תוצרת גרמניה, ישר לפרצוף. באותו הערב החלטתי לברוח מהבית, ואולי גם מהחיים. ואיך לא אם למקום שכל ילד מוצא בו נחמה. לגן שעשועים. מאז אותו הערב, מתי בממוצע 2-3 בשבוע. כך שהוא רצח אותי עוד 347 פעמים. הרבה פחות כואב למות מלאבד את החיים. אין ספק שהחלל שתחת המגלשה הצהובה היה המקום הכי נוח להעביר בו את הלילה. עם הזמן זה הפך לממלכה שלי ושל עוד עוברי אורח מזדמנים שבאו לבקר. ומסתבר ש10 גרם סך הכל של אבקה לבנה יכול להפוך גם גן שעשועים עלוב לחצר המלכה. והיה גם את ההוא שבא קבוע, כל לילה, באותה שעה, 20 דקות לאחר חצות. אהבתי אותו. אהבתי אותו כמו שלא אהבתי מעולם. אהבתי אותו חזק. חזק כמעט כמו איך ששנאתי את עצמי. עד שיום אחד הוא הזמין אותי אליו. אהבה חוצה מגזרים לא פוסחת, אפילו שהמגזר הוא בדואי. הוא היה קורא לי הילדה מגן השעשועים. הוא הפך אותי למלכה. מלכה לשבועיים. ואז הוא הפך אותי לשפחה. שפחה לשנתיים. כן, פעם הייתי הילדה מגן השעשועים. והיום אני ילדת השעשועים מהגן. כשעוצמים את העיניים, זה טיפה פחות מפחיד. עצמתי חזק. דמיינתי את עצמי חופשייה. רקדתי. כשהוא רקד לי על הדם, אני רקדתי את ריקוד חיי.
תמיד ידעתי שיום אחד זה יקרה. כי בסיפור כמו שלי, הסוף כבר ידוע. הולכים על חבל דק. אז זהו שלא. אצלי הסוף היה רק ההתחלה. התחלה חדשה, חיים חדשים. פנינת אור, חוף מבטחים לנשמות אבודות. כשהרב גרוסמן פנה אליי בבקשה אישית לפתוח את פנינת אור, נורא התלבטתי. לא באמת ידעתי את הערך העצום שהמקום הזה עתיד לספק לבנות. היום אני מבינה מדוע הרב התעקש. הבנות שמגיעות אלינו מביאות איתן סיפורים קשים, ותחושה שהעולם הפנה להן את העורף. כאן אנחנו משתדלים להיות עבורן הבית שלא היה להן. עבורי זה לא רק תפקיד, זו שליחות. הרבנית הזאת מוסרת את נפשה להציל את הבנות בישראל. בנות עם איכות טובה, עם פוטנציאל טוב, שהגיעו לאן שהגיעו, שאני לא רוצה לפרט. אבל היא מסורה בלב ונפש יום ולילה להציל אותם. היא בונה אותם גם לעתיד, שיהיה להם עתיד כלכלי, שיבנו את עצמם עם משפחות טובות, וזה הצלת נפשות ממש. המסירות כאן היא מוחלטת, אנחנו לא מוותרים, לא מפחדים להתמודד עם הפחדים הגדולים ביותר, ולא מתעייפים כשהדרך קשה. הבנות האלה עברו שינויים אדירים, הם למדו להאמין בעצמן מחדש, לחיות את החיים שלהם במלואם, ולהתמודד עם העולם בחוזקה. המקום הזה נתן להם לא רק מקלט, אלא כלים לצמוח ולהצליח. חלק מהבנות שהיו כאן כבר היום נשואות ומנהלות חיים מוצלחים, אחרות לומדות באוניברסיטה, מגשימות חלומות שהיו נראים בלתי אפשריים. אני פונה ומבקש כל מי שיכול לעזור לעמותה הזאת ולרבנית פנקר, בזכות זה אני מאמין. אתם תראו נחת מהילדים שלכם. כי אתם עוזרים ונותנים לקדוש ברוך הוא נחת מהילדים שלו, אז הוא ידאג לילדים שלכם. המקום הזה עבורן הוא לא רק קירות, הוא הלב והנשמה שלהם ושל כולנו. בעזרת התמיכה שלכם נוכל להמשיך ולשנות חיים, לפתוח דלתות חדשות ולהעניק להם את הסיכוי שמגיע להם. תודה לכם על האפשרות להמשיך להדליק את האור בכל אחת ואחת מהם.